הפעם יהיה נושא מיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה, ונעשה את זה דרך הסיפור הזה, ואני רוצה להשתמש גם אם אפשרי בזה, בסימון. טוב, בסדר גמור. אוקיי, יפה. עכשיו, מיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה. אז מה זה בעצם? זה אנמיה המוליטית, כמו שאנחנו רואים כאן, אבל היא נגרמת מפקטורים שנמצאים דווקא בתאי דם קטנים. ואיך אנחנו מזהים אותה? אנחנו מזהים אותה על ידי זה שאנחנו מוצאים שחיסטוציטים במיקרוסקופ. כלומר, שאנחנו מוצאים שברי תאים. כן? שחיסטוציטים. Fragment part of red blood cells. שברי תאים בקיצור. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. אז הרבה גורמים ל... בוא נגיד ככה, אנמיה המוליטית בכלי דם קטנים, או מיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה, ובין הגורמים הם המוליטיק יורמיק סינדרום, DIC, טרומבוטיק טרנזיטופני פורפורה, יתר לחץ דם מליגני. בכל אופן, יש פה פגיעה בשכבה של האנדותל של כלי הדם. הדבר הזה גורם להיווצרות או איסוף של פיברין ושקיעה שלו שם. שם גם שוקעים תסיות, והדבר הזה גורם לשבירה של כדויות דם, ולכן רואים שברי תאים. כמו שכתוב פה, ברגע שתאי דם האדומים צוחים שם, הם פשוט נשברים. ועכשיו, כשיש לנו שחיסטוציטים, אז הם מגיעים לתחול, שם הם מזוהים, ועוד יותר נהרסים, מה שמגביר לנו את האנמיה. עכשיו הם מדברים בו גם שבלופוס אנחנו רואים אפילו יצירה של קומפלקסים אימונים. אפשר לראות את זה גם בסרטן, אנחנו נראה את הגורמים עוד מעט. עכשיו, איך אנחנו נחשוד על זה? אז החשד יכול להיראות, הנה שימו לב, כתוב פה CBC, ממש על ידי בדיקת CBC פשוטה, וזה למה? נקדוטה מעניינת. מכשיר CBC בעיקרון, שעושה את ה-CBC, מה שהם קוראים פה Automated Analyzer, הוא אמור לזהות כשיש רמות לא נורמליות, כלומר גבוהות של שחיסטוציטים, כלומר של שברי תאים. אוקיי? אם ככה בוא נעבור לגורמים של מיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה. אז כמו שאנחנו רואים, יש פה רשימה ארוכה. DIC, זה אחת מהם, שב-DIC נוצרים הרבה קרישי דם בכלי דם. ואני חושב שזה בכלי דם, הנה בכלי דם קטנים, מה שמתאים לנו להיות תחת מיקרואנגיופתי, בהלפ סינדרום, שכשאנחנו נכנסים להלפ אנחנו רואים שזה המוליזיס, elevated liver enzyme ו-low platelets, שזה סיבוך של הריון, מה שבעצמו דרך אגב יכול להוביל ל-DIC, טרומבוטיק טרומבוציטופניק פורפורה והמוליטיק יורמיק סינדרום, ש... אלה גם כן גורמים להרבה, או לפחות טרומבוציטופניק פורפורה, גורמים להרבה טרומבים שפוגעים באיברים שונים, כמו ריאות, כליות ודברים כאלה. המוליטיק יורמיק סינדרום, שזה אנחנו מכירים, רק מהשם, אנחנו רואים פה שיש המוליזה, זה יכול לעשות לנו אי-ספיקת כליות אקוטית ורמת תעשיות נמוכה. במוליטיק יורמיק סינדרום אנחנו יודעים שקודם כל יש סימנים של GI, כלומר של שולים, חום, הקאות, ואחרי זה יש לנו את ה... מה זה ואחרי זה? ואז יש גם התייצגות של בעיות בכליות ותסיות נמוכות. לרוב זה קורה בילדים, ויכולים להיות לזה סיבוכים נוירולוגיים וקרדיאליים. אוי, סליחה. אוקיי. סרטן, כמו שיכול לעשות הרבה דברים, יתר לחץ דם מליגני, מה שיפגע לנו באנדותל ולכן יגרום לנו בין היתר, סקלרודרמה רנל קרייסיס, אם יש לנו מה שנקרא מסתמים קרדיאליים לא תקינים, אז הם יגרמו לשברי תאים. התסמונת הזאת שקורית בילדים, שמה שקורה כמו שאתם רואים בתמונה זה גידול של כלי דם שגורם להמנגיומה, להמנגיומה שאתם רואים בבטן שלו, ולרמות נמוכות של תסיות. קורה בתינוקות, מסוכן. אם
insertion of foraging bodies, כלומר חומרים שאנחנו, לא חומרים, נגיד שאנחנו שמים איזה משהו שנמצא בכלי דם, מכניסים בחוץ לסטנט ודברים כאלה. תרופות כמו כימותרפיה ומחלות אחרות, אקלמפסיה, רעלת הריון, שבהחלט תוכל לעשות מולי זאת. דחייה של שתל, אבל הם אומרים פה ממש דחייה של שתל כלייתי. PNH, פרוקסיזמל נוקטורנל המוגלובינוריה, שבמחלה הזאת יש הרס של תאי דם, אבל זה למה? בגלל בעיה במשלים. לתאי דם חסר את החלבון דף, שאמור למנוע ריאקציה של מערכת החיסון כנגד תאי דם אדומים. חסר הדף הזה, ולכן מערכת המשלים תוקפת את תאי דם האדומים, ולכן יש אנמיה. מה שיש לציין זה שיש גם ב-PNH רמות גבוהות של קרישי דם, אבל אין ממש הסבר למה. סקלרודרמה, שזה מחלה שיכולה לפגוע בהרבה איברים, רק נזכיר שבסקלרודרמה יש לנו פגיעה שיכולה להיות localized, כלומר לאור בלבד, או שמערבת עוד איברים פנימיים. בתוך סקלרודרמה יש לנו את הקרסט סינדרום, שזה ראשי תיבות של calcium deposition, רינוד, בעיות בוושת, עיבוי של האור, ואזורים של כלי דם קטנים מורחבים. בסדר. כל אלה דברים שמיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה יכולת להיגרם בעקבותיהם. וווסקוליטיסים שונים, כולל פוליארטריטיס נודוזה, שזה ווסקוליטיס של כלי דם בינוניים, שיכולים להיות בכליות, אבל בדרך כלל שימו לב שפוליארטריטיס נודוזה לא פוגעת בריאות. ונזכיר גם שפוליארטריטיס נודוזה יש לה קשר להפטיטיסים, הפטיטיס B ו-C. עוד וסקוליטיסים שגורמים למיקרואנגיופתיק המוליטיק זה גרנולומטוזיס ופוליאנגיטיס, מה שנקרא פעם וגנר, שהתחלף השם לגרנולומטוזיס כי יש גרנולומות במחלה הזאת, וגם יש פוליאנגיטיס, כלומר וסקוליטיס דלקת של כלי דם. זה פוגע בשמאל עד מדיום, אבל שימו לב, זה דווקא מתבטא בפגיעה בכליות, אבל גם בשונה מפן, כן פגיעה בדרכי נשימה עליונות, טוב, לא בדיוק בריאות, אלא בדרכי נשימה, בעוד שבפן אמרנו שאין ממש פגיעה בדרך כלל בריאות. בסדר, רק נזכיר שבגרנולומטוזיס ופוליאנגיטיס, יש דלקת של האובה בעיניים, אבל כמובן זה יכול לפגוע גם בריאות, בכליות ובלב, ויכול להיות פטלי. אנטיפוספוליביטלים, סינדרום הידועה שיכולה להיות ראשונית או משנית למשהו אחר, נגיד ללופוס. בה יש, אנחנו יודעים, אנטיבודיס שגורמים למצב של יצירת טרומבים, כלומר עודף קרישיות. זה יכול לגרום מבחינה קלינית להפלות בהיריון. אנחנו מוצאים מעבדתית לופוס אנטיקונגולנט או אנטיקרדיוליפינים. מטפלים בזה בהפרין. בסדר, לא נרחיב על זה יותר מדי. אופס, סליחה. לא נרחיב על זה יותר מדי. אוקיי. אלה היו גורמים למיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה, שזה השורה הגדולה שרק רציתי לעבור בקצרה על הסיפור הזה, כדי שנקבל תמונה. הפתופיזיולוגיה, אז יש לנו יצירה של פיברין או רשתות פיברין, בגלל עלייה בפעילות של גואגולציה. תאי דם אדומים נשברים ממש פיזית מכנית על ידי רשת של פיברין הזאת, מה שנקרא, כלומר, נוצרים לנו שחיסטוציטים שרואים אותם במיקרוסקופ. איך מאבחנים? אז בעיקרון רואים עלייה בבילירובין, לא סתם בבילירובין, רואים ב-unconjugated, כלומר בבלתי מצומד. מן הסתם, ברגע שיש לנו עלייה ב-unconjugated, אנחנו מתחילים לחשוב גם על דברים אחרים, למשל ג'ילברט סינדרום, שם יש בעיה בצימוד של הבילרובין, שם יש גם עלייה ב-unconjugated בילרובין. עוד הבחנה מבדלת זה שימוש בריפאמפיצין, האנטיביוטיקה הידועה לשחפת ולפוסט
פרובנסיד, שזה תרופה לגאוט, היא גורמת להוצאה של יוריק אסיד דרך השתן, לכן היא מטפלת בגאוט ובמצבים של היפוגלוצמיה, וכמובן מצבים של המוליטיקה דמיה נוספים, ואני מניח גם של... למרות שלא כתוב, אני מניח שגם יהיה אנמיה, עקב השם אפילו, המוליטיקה אנמיה. אז אנחנו מטפלים, שימו לב, אנחנו מטפלים בקריופור רדיוס פלזמה, אם אני מבין נכון את מה שמתכוונים פה, זאת אומרת שאנחנו מטפלים בו בפלזמה, אבל לא עם פלייטלט ולא עם קריופרציפיטט, כי פלייטלט וקריופרציפיטט הם בקונטרה אינדיקציה, כי אם ניתן אותם, הם יגרמו להחמרה בהמוליזה של תאי דם אדומים. אוקיי, אז זה המיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה. אמרנו שזה המוליטיק אנמיה, שהיא מיקרואנגיופתיק, כלומר, אם מדובר פה על גורמים בכלי דם קטנים. מה שאנחנו מוצאים בה זה שחיסדוציטים, כלומר שברי תאים במיקרוסקופ, ונגרם על ידי שכבות של פיברין באנדוטל, רשתות וקרישי דם שנוצרים ששוברים את, מכנית את תאי דם אדומים. זה נגרם משורה ארוכה של מחלות. אז אמרנו שהאנדוטל נפגע, יש לנו פיברין והצטברות של תסיות שגורם לשחיסדוציטים. אנחנו רואים את זה ב-DIC, המוליטיק יורמקסין, טרומבוציטופניק פורפורה, לופוס, סרטן. אפשר למצוא, אמרנו את האנקדוטה, שאפשר למצוא ב-CBC מכונות ש... מראות או מזהות רמות גבוהות של שחיסדוציטים, כלומר שברי תאים. עברנו על רשימה ארוכה של גורמים, DIC help, טרומבוציטופניק פורפורה, HUS, סרטן, יתר לחץ דם מליגני, מסתם לא תקין, הקבח מרית סינדרום, שזה ההמנגיומה, גידול בכלי דם עם פלייטלטס נמוכים באינפנטס, דברים שמכניסים שהם גורמים זרים, למשל זה לא יודע מה, אולי סטנטים, תרופות כמו כימותרפיה ומחלות אחרות כמו אקלמפסיה, דחייה של שתל כלייתי, PNH, שאמרנו שזה מחלה שיש בה פגיעה בדף ואז יש תקיפה של תאי דם אדומים לידי המערכת המשלים, סקלרודרמה, אז דיברנו שהיא יכולה להיות localized או generalized, localized לאור או generalized, ויכולה להיות להתבטא עם קרסט סינדרום, וסקוליטיסים שונים שדיברנו, פוליארטריטיס נודדה שפוגעת בכלי דם בינוניים, יכולה לפגוע בכליות, אבל בדרך כלל לא פוגעת בריאות, לעומת גרנולומטוזיס ופוליאנגיטיס, שם יש גרנולומות ודלקת בכלי דם. אז ראינו שזה בעיקר small ומדיום vessels, ושם זה דווקא פוגע באפר רספירטורי, לכן יכול להיות כל מיני דימומים אם אני רוצה שם דימומים בנוז בליץ, הנה נוז בליץ, ודלקת של האוביה כמובן, רק רגע, ודיברנו על אנטיפוספוליפיד סינדרום, שזה בעצם יכול להיות משני נגיד ללופוס או ראשוני, ומתבטא בקליניקה של יתר קישיות, למשל בהפלות בהיריון, ואנחנו צריכים כדי להבחן גם אנטיקורדיוליפיד או אנטילופוס אנטיבודיז, כלומר, אנחנו צריכים גם מעבדי וגם קליני כדי להבחין. פתופיזיולוגיה, אמרנו, בכל המקרים יש יצירה של פיברין, רשת פיברין, ואקטיבציה של גואגולציה ושבירה של תאים. טוב, דיברנו על זה כבר. אז הבחנה, אנחנו נראה עלייה בבילרובין לא מצומד, מה שיגרום לנו גם להבחנה מבדלת, עם, אמרנו, רפמצין, פרובנסיד, ג'ילברט ומחלות המולידיות אחרות. אז כמובן גם נראה שברי תאים במיקרוסקופ, דיברנו על הטיפול שדורש מאיתנו לא להשתמש כלומר יש קונטרה אינדיקציה להשתמש בפלייטלטס ובקריופרציפיטט, כי הם יכולים להגביר את ההמוליזה, ולכן אנחנו קוראים קריופור פלזמה, אם אני הבנתי נכון את ה-CP רדיוס פלזמה פה, אני מקווה שהבנתי נכון, וזהו, זה היה על מיקרואנגיופתיק המוליטיק אנמיה. אני מקווה שזה ברור. קרדיט לא לי, כמו שאתם רואים, זה לא אני עשיתי את כל הדבר הזה, ותודה רבה לכם, זהו.